עמית הררץ, סייד שיטפונות, חברת עמיתים לטיולים. ביקשת להחזיר אותנו אל נחל צפית, אולי לנחלים בכלל. בכלל. כן. אני מבקש להיזהר, וגם בימים הקרובים יש סכנה. כל שפת המצוקים, כל אגדות של הנחלים שעברו שיטפונות, הקרום למעלה, השכבה העליונה, היא נראית תקינה, אבל מתחתיה היא רעועה. זאת אומרת, אתה תגיע 2 מטר אתה תדרוך, אתה תשקע כמו בולען. כן, אתה בעצם מעלה נקודה מאוד חשובה, עמית, כי אנחנו יודעים שבימים שאחרי השיטפונות, ואנחנו לקראת סוף שבוע, שישי שבת, יש ודאי לא מעט משפחות שירצו לצאת אל הטבע, לראות את אותם מקומות, ואתה אומר, צריך להיות זהירים עם שפת הנחלים. שבעתיים. אני רוצה פשוט באמת לחזור על המסר כאן. אנחנו על המפל של סלוודורה, איבדנו חבר לפני 7 שנים, הוא בא לראות את התופעה, אחרי השיטפון כבר, ואז הוא רק ירד 2 מטר כדי להסתכל יותר למטה, וכשהוא ניסה לטפס למעלה, כשהוא לחץ עם על הרגליים, המדף שלה התמוטט והוא צנח 150 מטר וואו. למטה. זאת אומרת, אני לא רוצה להכיל את זה לאף בן אדם. כלומר, אתה אומר גם שיוצאים לאותם נחלים אחרי השיטפונות, כדי לראות את הטבע, וזה בסדר, צריך להיוועץ וצריך שילוו אותנו אנשי מקצוע, מדריכים מוסמכים, לומר לנו איפה אפשר לעמוד, איפה אי אפשר לעמוד. הימים האלה עדיין מהווים סכנה, אתה אומר. זה מהווה סכנה, כי מי שלא מכיר בשטח, אנחנו לצערנו, קבוצת עמיתים לטיולים, הובלנו את החיפושים סביב 3 הנערים במבצע שובו אחים. כן. לקחו אותנו כי אנחנו יודעים לדעת מה קורה בשטח. האם להיכנס למערה, אם רואים שם קורי הכביש, האם הטרסה הזאת נבנתה עכשיו והיא מכסה אחרי משהו, או מבחינת התנימה. מבחינת תנאי השטח, אתה אומר. אנחנו חיים, אנשי המקצוע, אנשי השטח, יודעים איך השטח מתנהג. כן. הטייל המזדמן, הוא לא יודע. והוא צריך להיעזר בנו. אוקיי. עמית, תודה רבה לך בשלב הזה.